הרב חיות, כשאתה מנסה לחזור 3 שנים אחורה לאירוע שבטח לא עוזב אותך במהלך 3 השנים האלה, לאן זה מביא אותך? איך אומרים? זה מחזיר חזרה לאותו מקום, לאותו זמן, לחיות את זה מחדש. הזדמנות נוספת, בוא נקרא לזה ככה, להרגיש את הבן שוב פעם. והזדמנות נוספת, לא פחות, לחזק את האמונה שלנו. ובאמת, כשאנחנו מדברים על האמונה ועל המשמעות של האירועים הללו, כשאתה מסתכל וחוזר אחורה, קודם כל, מנסים לחשוב על מוות שיש שקוראים לו מוות מיותר, מוות שניתן היה למנוע. איך אתה מתייחס, גם ברמה האמונית, למקרה הכל כך כל כך קשה שפקד אתכם? אני אומר שוב, יש בזה שתי היבטים. יש את ההיבט של אמונה בבורא עולם, של איך אומרים, מה שהיה זה מה שהיה צריך לקרות, ואני מצטט את המשפט שאמר לי אבא של התלמיד שלי, מוישי, באותו, כשהגעתי מה שנקרא לנחם אותו ביום הראשון לשבעה, כשאני יושב שבעה והוא יושב שבעה, והוא אומר לי, מוישי היה צריך למות בכל מקרה, איך אומרים, זה שזה היה שם, זה מה שאלוקים רצה. אבל אני אומר, בד בבד, אנחנו שמחנו מאוד לראות שהעניינים, מה שנקרא, התקדמו. זאת אומרת, הייתה ועדת חקירה שקמה ונתנה את מסקנותיה, והנה לנו יש, מה שנקרא, החלטה מאוד ברורה, כשמדובר בסכנת חיים, ההר סגור ומסוגר, ואני מאוד מאוד מקווה שאנשים באמת יפנימו את זה. אז אני אומר, זה לא נוגד את שני הדברים, יש את העניין האמוני, ויש לעשות את מה שתלוי בידיים שלנו. מה שאנחנו, תלוי בידיים שלנו, אני שמח מאוד לראות שזה דברים שמתקדמים ונעשים. כן, ובאמת נוכח אירועי השנה הזאת, שהיא שנה קשה ברמה הלאומית, והנה מגיע ל"ג בעומר ומחזיר כמובן את כל הדברים, ההתמודדות עם האסון, עם הטראומה הלאומית, גם נוכח הזיכרון הזה של אסון מירון שפקד אתכם ברמה הפרטית, איך אתה מגיע ל"ג בעומר השנה? מגיע ברגשות מאוד מאוד מעורבים, מאוד מאוד מעורבים, זה קשה, זה מאוד מאוד קשה, לצערי הרב יש לנו הרבה מאוד אנשים שיהיו מסוגלים להבין את זה, הרבה מאוד אנשים שבשנה האחרונה חוו דברים מעין אלו, אבל על זה בדיוק נאמר צרת רבים נחמת שוטים, כמו שאמרתם בשידור קודם, כל אחד יש לו את הסיפור שלו, את המבט שלו, את המשפחה שלו, את הסביבה שלו, זה לא רק איך אומרים המשפחה הגרעינית, האבא, אימא, אישה וכן הלאה והלאה, לא, זה כל הסביבה וזה איך אומרים כפול, כמויות בלתי נתפסות, כן, זה לא קל בכלל. כן, ואם אנחנו מדברים על כל העניין חקירת האסון, המסקנות, כל הליווי שלכם, המשפחות, לתקן ולהחזיר את המצב לא ניתן. אבל אתה מרגיש, הרב אביגדור חיות, שכן מדינת ישראל עשתה כל מה שיכלה גם לנוכח המחדל והאסון הקשה? אני חושב שעשו ועושים. ואני מאמין שיש עוד הרבה מאוד מה לעשות. אני באופן אישי ביום חמישי בשבוע שעבר, ביום חמישי בלילה נסעתי למירון, אמרתי שזו הזדמנות להגיע לפני שההר נסגר, ושמחתי לראות שיש מה שנקרא, דבר ראשון, כמויות גדולות מאוד של אנשים, לא כמו ביום חמישי רגיל, וזה שימח אותי לראות שאנשים גם מפנימים, שהנה הם לא יוכלו להגיע ומנצלים את ההזדמנות להגיע קודם, אבל לא ינסו להתחכם ולהגיע בל"ג בעומר עצמו, ושמחתי לראות שיש מה שנקרא גם סוג של איזה תנופה של בנייה שמה, שמנסים להסדיר את כל המקום. המטרה היא שאיך אומרים, המקום הזה לא ייסגר. המטרה היא שהמקום הזה, כמובן, כשלא יהווה איום ביטחוני, ימשיך לשרת את כלל העולים, כלל האנשים שמגיעים, אבל בראש ובראשונה, לפני הכל, לשמור על קדושת החיים, על הבטיחות של כל דבר, ולא לנסות לטייח אפילו גרם אחד. כל כך נכון, לשמור על קדושת החיים, גם בימים, גם באירועים הללו, זה א', ב', זה הבסיס, ונקווה שהלקח ילמד, וחלילה שלא נראה אירועים כאלה קשים. הרב אביגדור חיות, שאיבד את בנו ותלמידו, באירוע אסון מירון. תודה לך ששוחחת איתנו, שיהיו לנו רק בשורות טובות. תודה לכם. תודה. אמן, גם לכם.